קוניצ'ווה מיפן, כאן אירה צ'אן, ואני מצאתי, יותר נכון, אנחנו מצאנו מסעדה קוריאנית. אמרנו, בוא ננסה, בוא ניתם, כי אני לא מוצאת הרבה מסעדות קוריאניות, ואני ממש רוצה לנסוע שם, כי אני יודעת שיש שם אוכל מדהים וטעים. מצאתי מקום שנקרא פוצ'ימן, בנגויה, אואסיס 21. בוא ננסה את זה. הסתכלנו בתפריט, והוא נראה טעים. מושלם. בוא נשב, מה בא לך? בא לי לנסות את העוף. כן? לי בא לי את המנה הזאת, כי היא נראית לי מעניינת. תראי להם איזה. תראו את זה. כבר ראיתי משהו כזה, לפחות ביפן. אני זולה לטריל, זה נראה טעים כל האוכל הזה. ניקח מספר 4. 4. אבל אירוש רוצה שאני אנסה עם הגבינה. כן, אומרים שאפשר להוסיף גבינה עם זה. תראי להם מספר 4. זה מספר 4, ואני אקח מספר 9. אוקיי, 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 יש גם קינוחים מדהימים, אתם... הנה, זה. מה ננסה? זה נראה כמו... זה ענבים, וזה מה זה? תה נראה לי. לא יודע מה זה. בוא ננסה, בוא נשאל אותם. אה, איזה כיף. איזה טרק פשוט לנסות דברים חדשים. גם יש פה תה מסורתי. זה יפה. אולי תה מסורתי במקום אז? זה flower tea. רוצה לנסות פלאור טי? זה לא נראה טוב בכלל. זה נראה כמו גוש משהו לא מפתה. הם לא יכולים לראות. חכו. לא רוצה לשתות את זה. מה זה הדבר הזה? יו, זה לא נראה. זה נראה מוזר. זה נראה מוזר. מה זה בפנים? אני מפחד. טוב, מה עושים? איזה חתיכות של מומו יש. מומו זה אפרסק ביפנית. איך אומרים מומו בקוריאנית? ריח טוב. ריח ממש טוב. עכשיו אפשר לשים את הביצה בפנים. שיתבשל קצת. ואת השאר הדברים שזה נראה לי חמוצים. ואת הנורי. שים לי? שים אחד. הנה המנה שלך, תיטם את זה. נראה לי רותח. יש מרק, יש אורז, יש עוף מתוקן עם רוטב, עם ריח חריף. זה טעים מאוד. טעם לא יפני בכלל. אוקיי, תנסה את העוף, זה מה שאני מחכה. עם צ'ופסטיקס, כן? אני אנסה ככה טיפה, רק לטעום, כי אני בטוח שזה רותח. אוקיי. קודם כל זה לא רותח, חריף. כן, יותר מדי חריף? נראה לי עם הביס הזה זה יהיה. אוקיי. זה הצד בלי גבינה. אוקיי. זה טעים. כן? טעם עשיר. וואו. עכשיו עם גבינה, עם טעם. זה צד של גבינה. אוקיי. לא אומר לא טעים, אבל פחות. טעם מסתיר? כן. אני רוצה לנסות. וואו, ממש עשיתי, הרבה טוב, ממש שונה ממה שאנחנו מכירים. זה טעים. ממש טעים, העוף עשיתי טעים. הרבה טוב משתלב ממש טוב. גבינה, את האמת, מוסיפה לי. ממש טעים. אצלי אני רואה מלא מלא אבקה. זה הולך להיות חריף נראה לי, מרק. וואו, זה כאילו בוליון קוריאני. עדין, נראה לי על בסיס מרק או דגים כזה. בוא ניתם. זה לא חריף, טיפ טיפונת לטעם, לא סמיין קוריאני, אתגר חריף שרוצח, זה ממש ממש טעים. רוצה להרבב את הביצה. אני לא יודעת איך בדיוק אוכלים את זה בקוריאה. אם אני עושה את זה לא נכון, תגיב למטה. וואו, הביצה הוסיפה המון. וואי, זה טעים. איך, אני שמחה שהזמנתי את זה.
המנה של רון לא נראית רעה בכלל גם. בוא ניתן את הטופוקי. וואי, זה רוח. מי שלא ראה את הסרטון שעשינו, טעמנו טופוקי של סאם יאנג, אותה חברה שעשתה את האתגר החריף. הטופוקי שלהם היה פחות רך מזה. זה ממש רך. ממש ממש רך. זה טופוקי הכי טעים שטעמתי עד עכשיו. בדרך כלל אכלתי במנות מכונות. אני חייבת ללכת למסעדה שמכינה טופוקי כמו שצריך. וואה, זה טעים. הנודלס עצמו. וואי, זה טעים זה. ממש ממש טעים. בוא ניתן את הבצל. וואה, הכל טעים. איך משתלב? בא לי גם לזה להוסיף בגינה. הנקניקיות ממש רכות. איך שזה יתבשל לכל ביחד מושלם. גזר עם סומסום. וואה. זה שונה לי. זה ממש ממש שונה הגזר הזה. אני לא ממש מכירה את הטעם הזה. בוא ניתן. וואה, זה קרנצ'י. אוקיי, זה חמוצים קוריאנים, הבנתי. נכון זה שונה? חמוץ, לא חריף, אבל יש לו ספייסי כזה. מכירים סטאר טרק? נראה כמו גח. נראה טעים. מנוח. זה נראה לי הבסיס שלו, מניחות. זה ממש שונה מיפן. נראה לי, הקוריאנים אוהבים מלח. לעומת יפן. כי אנחנו מוצאים את זה גם על הנורי שלהם. נכון. הנורי של הקוריאנים. כן, הנורי הקוריאני הרבה יותר מלוח. הנורי היפני הוא חלק. בוא נאכל טיפה. בוא נאכל, זה נראה מעולה. נראה שנחזור לפה. הכנתי לעצמי פה דון. קוריאני דון. טעימה. בוא ננסה את התה שהרסתי. לא עשיתי אותו נכון בכלל. תגיבו למטה. האם ככה מכינים את התה? טעם של מים פושע. לא, אז כנראה אתה צריך להוסיף את הדבר הזה. לא עשיתי את זה נכון בכלל. מה הדבר הזה דווקא? מה זה? זה דבש? נראה לי... לא, נו. תודה. קח כפית. יש לי בושות. זה דבש טעים מאוד. תשים את זה בתה, זה תה עם דבש. רוצה לטעום את הדבש? לא, אני רוצה... יש כפית. תגיבו למטה איזה מאכלים קוריאנים הייתם רוצים לטעום או שטעמתם כבר. יש סיכוי שהם ינהלו אותנו עוד מעט, ישימו את כל המדינה בבידוד. כי יש סיכוי שהם בקרוב שמים את טוקיו בבידוד. כל טוקיו. אם אתם מסוגלים לצאת, לאן אתם מסוגלים לצאת ו... כמה זמן? ומה אתם עושים בבית? מה אתם עושים בבית? ספרו לנו הרבה. לתוך העין. עם החריף. מותק, זה טעים. מאוד. כן? מאוד טעים. אני רואה שנחזור לפה. נראה לי העוף זה כמות קטנה מדי בשבילך. קוריאני נשמע לי טעים. רוצה לנסות. אני מסייג גם מה הטעם שלו. ממש טעים. לא ציפיתי. טעים מאוד. ממש טעים, נכון? כן. רוצה לנסות את הטופוקי? אתה חייב לנסות את הטופוקי. אז ביס קטן, כי אני לא רוצה לקחת ממך. תיקח, תנסה את הטופוקי, אתה חייב לטעום. הוא רך. הוא רך מאוד. נכון שונה מכל מה שטעמנו? עכשיו אני מבין מה זה טופוקי. את אומרת לי כל פעם שזה מוצ'י. נכון. לא היה טעם של מוצ'י. זה טעם של מוצ'י. זה, וזה אדיר. זה אדיר. בוא נבדוק אם יש פה מנה, בוא נזמין גם טופוקי. אני חושב שאני עדיין רעבה. אוקיי. וואי, אני מתלהבת מהמקום. יא, אני מעדיף בלי הגבינה. הגבינה מסובבת לי את הטעם. זהו, אני מתפוצץ. תודה שצפיתם.